שם בחמאס. תגידו לנו חבר'ה, לכם זה לא נמאס. לנו חוף נפלא ובעזה גם, אולי במקום טילים ילכו כולם לים. הילדים בחופש, ישראלים וערבים, מים קטנה במקום הפיצוצים. לכו איתם לים, צאו איתם לשייט, זה לא נראה עדיף, מתי לתוך הבית. אז אתם יקרים, גם לכם יש ילדים, עכשיו יתמו עיניים, דמיינו קצת מנהיגים. אולי טוב מישהו בלי להט בעיניים, שיקים לכם איזו אוניברסיטה או שתיים. לכם כבד גדול, לשהיד שבא לפגוע, אולי עדיף לילד תואר ומקצוע. נסו לחשוב שנייה על מצב קצת היפותטי, שהילד דוקטורנט ולא מפעיל משגר רקטי. אנחנו השכנים ואין מה לעשות, גם אתם בעייתיים וכדאי ללמוד לחיות. אנחנו בני דודים ומשפחה לא בוחרים, אז יאללה חברים נחליט שמשלימים. אז אתם יקרים, גם לכם יש ילדים, עכשיו יתמו עיניים, דמיינו קצת מנהיגים. אולי טוב מישהו בלי להט בעיניים, שיקים לכם איזו אוניברסיטה או שתיים. איזו אוניברסיטה או שתיים.